יש מישהו בחלל שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע כל נפש שומע בשקט תפילה, בין כמוהו אל מלך העולם. אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. אתה הוא אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המצומצם והקדוש שנמצא כאן בבית, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל רוצה להגיד ככה לאילן הצלם שלנו, שמגיע לו שפו גדול בימים כאלה שאנשים המצב הכלכלי מידרדר, וכבר במשטרת ישראל הייתה צפייה וצפו קדימה את המהלך הזה של הרבה פריצות, הרבה מעשי שוד והרבה מעשי פריצה וכאלה. אז בדרך לכאן שאספנו את אילן לצומת גן יבנה, אז אילן הבחין בבחור שמסתובב מברג, ואיך שראינו בחור עם מברג, אז ראינו אותו מתעסק בתוך רכב, אז עצרנו מיד את הרכב, ואילן צעק לו, שודד, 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 והאומה בעלה עזב את כל מה שהוא שדד, זרק על הרצפה, כולל את המברג ורץ. ישר התקשרנו למשטרת ישראל, והשוטרים שהשם ישמור אותם הגיעו תוך פחות מדקה. אני הייתי על הקו, רץ אחריו, לא רוצה להגיד לכם מה עלה לי בראש לעשות אם אני תופס אותו, אני אשאיר את זה, אבל הוא לא היה גומר אצלי טוב את הסיפור. כתבו לו תגנוב, אנחנו הולכים לזה עד הסוף, אבל מה שקרה שראינו אותו נכנס לשיחים, וממש מתחבא בתוך השיחים, קופץ כמו טרזן, 1.80 מטר ומשהו. היינו שם עד רגע לפני שצריך לצאת לשיעור, ויצאנו כבר לכאן, אבל נשארנו איתם בקשר, פרטים, איך הוא נראה, מה נראה, מה הוא הוציא וכדומה, אז באמת החזרנו את הכל לאוטו, ואת המברג השארנו בחוץ כדי טביעות אצבע וכדומה. ובקשר איתם ישיר, דקה לפני תחילת השידור, התבשרנו השתבח שמו לעד, אחרי שאני ראיתי אותו לאן הוא רץ וחיבלנו אותה ממש, שלומי כבר היה עם, שלומי איש צבא, אחד מהמפקדים הבכירים במלחמת לבנון השנייה. שלומי זה הבחור שעובד על הלייב, שאתה רואה אותו עם כל ההייטק, כל המערך פה. אז השתבח שמו, הוא רץ לכיוון שם, וברוך השם, רגע לפני תחילת השידור, זכינו לשמוע שארבע ניידות הגיעו למקום ותפסו אותו בתוך השיחים, מתחבא. השתבח שמו לעד, זכינו לקיים איזה מצווה שברוך השם נתפס הגנב. על ראש הגנב. בואי רקור. לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. טוב, אשקלון קהל קדוש. היום בערב, בעזרת השם, באמת בשיעור ככה בבית, בבית משפחת תורג'מן היקרה, שזכו שלידם הבית כנסת פה, שדרשנו פה ממש לפני משהו כמו בערך שנה. אני חזרתי מקבר רות וישי, ודרשתי כאן, וממש צמוד אליכם,
צמוד הבית כנסת ממש, הבית הזה גם, שתהיה בו קדושה ותארה, וישמע פה כל ססון וכל שמחה, ויהיה פה תמיד ססון ועיקר, אמן. וחתן וכלה. אמן. עזבתי אותך בכביש, אם אתה זוכר, אתה לא זוכר, ואמרתי לך, תברך את הבת שלי לזיווג. אמן. וזה היה ממש פה ליד הבית. נכון. על הכביש פה. נכון. קהל קדוש, במצב הנתון הזה אני רוצה לדבר על משהו שהוא נכתב בספרים שלנו, בהרבה הרבה ספרים, על המצב הקיים כרגע. הרבה הרבה פניות היו אחרי השיעור שדרשנו אותו אתמול באור יהודה. היה אתמול שיעור מדהים בפול HD 1080, בשידור חי כמו היום כאן אצלכם. והמון המון המון שאלות התאספו במשך כל היום הזה על המצב הכלכלי, מה יהיה, איך יהיה, אנשים בלחץ אטומי, אנשים במצב שלא נודע, אי הידיעה והוודאות, התסכול של אנשים, מה יהיה, הגיע עד לראשים הבכירים אפילו בבנקים. היום הייתה לנו שיחה עם מנהלת, שלומי, מנהלת גבייה בבנק בכיר, לא אזכיר מדי פרטים כדי לא להוציא את זה יותר מדי החוצה, ובשיחה של מעל 20 דקות עם מנהלת בכירה בבנק בכיר, במחלקת גבייה בבנק, היא טוענת שהמצב קטסטרופלי, אנשים תותחים נופלים, אנשים חזקים נחלשו, אנשים גדולים נהיו קטנים, אנשים עוצמתיים שוקלים כבר מעשים שלא יעשו, והמצב נהיה אי ודאות מוחלטת. אנחנו בלא נודע, לא יודעים עוד לאן פנינו, לאן דרכנו, כי לא יודעים מתי יסתיים באמת כל הסיפור הזה של נגיף הקורונה. עכשיו, יכול להיות שזה יסתיים בעוד כמה שבועות במינימום, ויכול להיות שזה יסתיים בעוד כמה חודשים במקסימום. אי אפשר לדעת מה יהיה אחר זה. היום אנשים שעובדים עבודות כפולות, זוגות, לא מסיימים את החודש. אז מה יהיה עם זה שעכשיו אנשים לא עובדים, והמפעילים והבכירים והבעלי בתים, בעלי המפעלים, בעלי החנויות, הגדולים ביותר מפחדים להסיק, מפטרים כי אין ברירה, שחררים כי אין בשביל מה. אני מדבר איתכם על דברים שלא חלמנו שיקרו. נשיאת המדינה, או איך שלא קוראים לה, של גרמניה, היא הודיעה שמאז מלחמת עולם השנייה לא הייתה קטסטרופה כזו, לא היו נראים הרחובות כמו שנראים היום. נשיא, ראש ממשלת איטליה, אומר שמכה כזו הוא לא זוכר מאז שהוא נולד באיטליה. הנשיא של ספרד אומר שהמדינה הכי מוכה, בין המוכות זה ספרד. והעיר הכי מוכה, עיר הבירה מדריד, מעל 1,000 מתים. אוספים אותם, זורקים אותם היום כמו פחים. הוא אומר מצב כזה של לראות במצלמות של מדריד, ערים שלמות, רחובות שלמים ריקים, הוא אומר את זה אפילו בסרטי אימה, הכי, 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 הכי משוכללים, לא רואים. זאת אומרת, העולם נמצא בבידוד, העולם נמצא בסימן שאלה גדול, הבורסה התרסקה, הכל נחלש, אנשים חיים באי ידיעה מוחלטת, החוסר ודאות מה יהיה. אני חושב להגיד לכם דבר שמאוד מאוד מאוד מצער להגיד, אבל הפחד שאנשים חיים בו, הסטרס הזה, הפחד מה יהיה מחר, יהיה לי, לא יהיה לי, מה יהיה איתי, כבר היום, לא מחר, הוא יותר הורג מאשר נגיף הקורונה. יש אנשים שהביטחון הכלכלי אצלהם זה ביטחון יותר מבאשם. והיום את הביטחון הזה שאין להם, הם מוצאים פתאום לפתע שלא נשאר להם שום ברירה לפתוח רק בקדוש ברוך הוא ובאשם יתברך. באמת, הרבה הרבה אנשים שואלים מה יהיה, איך נחיה? בלי קשר לקורונה, היינו במצב של מעל 1,800,000 עניים בישראל. היינו בכמעט 2/3 מהמספר הזה ילדים עניים בישראל. מה עכשיו יהיה? מה יהיה שרוב התושבים נמצאים בבית סגורים?
מה יש אנשים לעבודה לא יוצאים, מפוטרים? 500,000 יהודים, 500,000 ישראלים מחפשים עבודה. קחו אותנו לעבודה, קחו אותנו לעבוד, שנביא אוכל הביתה לילדים. אז המצב הזה הוא באמת באמת, אולי הוא נראה לנו שברוך השם, על השולחן יש לנו שהספקנו לקנות, ולא חסר מה לקנות. אולי לנו נראה עכשיו הכל ורוד, אבל אנחנו נמצאים במצב של עם ישראל הגיע לפת של לחם, של עניות, ואני מדבר איתכם על כל העולם. אני מדבר איתכם על כל העולם. אנשים היום כבר לא חושבים לרגע אחד לקנות בגדים חדשים. אף אחד לא, בציור הכי יפה שלו, לא חושב עכשיו על איזה נעל חדשה ספורטיבית. כולם אומרים, אנחנו מסתדרים עם מה שיש, ויש ולא חסר, רק שאלוקים בבקשה יעשה נס, שמזון ואוכל לא יהיה חסר. אנשים עכשיו למה דואגים? מחיה ומזון. אנשים רוצים מזון. אנשים עכשיו אומרים, אני, תבינו, היום דיברתי עם כמה וכמה אנשים. שלומי ברוך השם דיבר עם אנשים בכירים גם, ענה לטלפונים, קיים שיחות מאוד מאוד חשובות. אני נשאל שאלות שאני אומר, מה אנחנו שם? מה, זה המצב שתכף אני הולך לקרוא לכם בשיעור שלנו כאן היום אצלכם? מה, אנחנו הגענו למצב העגום הזה? כאילו עד היום זה היה קיים. אנחנו רק שמענו בחדשות מה זה עניות ועניים. אבל היום אתה שומע שהכי קרובים בלחץ דואגים מה יהיה עם הילדים. תבינו, ילדים בבית זה לא פשוט. זה מהבוקר ועד הערב, זה להכיל אותם ולהזין אותם. אנשים מספרים לי שאם פעם היו עושים קניות פעמיים בשבוע, היום זה 5 פעמים בשבוע יוצא למסע קניות. ורק להביא מוצרי יסוד זה מאות שקלים כל יום. מאיפה? אנחנו נמצאים בתקופה מטורפת. הכלכלה קורסת. וברוך השם משתבח שמו לעד, יש לנו את הכתובים, את הנביאים, ראשונים ואחרונים, שניוו את מה שתכף אנחנו כולנו ביחד פה נלמד, ומה שרבותינו כבר מזמן יודעים ולומדים. מה יהיה מצב הפרנסה בדור האחרון? כל היסורים בכף המוזניים אחת, ואני בכף שנייה, אומרת הגמרא. מכריע את כולם אני, כי אני חשוב כמת. שים את כל היסורים בכף מוזניים אחת. כל החולאים, כל הקושעים, כל מה שקשה ועושה יסורים קשים בחיים, שים על כף מוזניים אחת. ושים אדם אני על כף מוזניים שנייה. ואומרת הגמרא, כף אני מכריע את כולם, כי אני חשוב כמת. מפה אומרת הגמרא, תלמד, שאין זיכוך לנשמה כצער וביזיון העני. אדם שירד לעניות, אדם שנפל לעניות, אדם שנמצא בחוסר, אומרת הגמרא, זה הזיכוך, זה התארה, זה המקווה הכי גדול שיש לאדם, לנשמה שלו. זאת אומרת, שבה העניות לעולם, העניות זה 1 מ-4 נחשבים מתים. אדם עיוור זה מת. אדם שיש לו, שהוא מצורע. הנה, שימו לב, היום אנשים עיוורים. כמו מתים, אין להם מה לראות. אין להם על מה להסתכל. אין להם כבר לשטוף את העיניים. אין להם כבר לצאת לרחובות. הם כל היום נמצאים בין 4 קירות. אומרת הגמרא, שים לב, זה נקרא, זה לא עיוור, אבל בשפה שלנו, אנשים שיש להם עיניים, פתאום אין להם מה לראות. אומרת הגמרא, ככה חי אדם מת. הוא כל היום רואה אותו דבר, הוא רואה שחור. 4 נחשבים מתים, 1 מהם זה אדם מת, עיוור. השני מי הוא? מצורע. מי זה מצורע? שלא מתקרבים אליו. חולה. היום, קורונה. אם אדם חולה, מבודד, בדד, חס ושלום מגיע למכונות הנשמה, לכולם עליו בתפילה, אתה רואה היום שהקורונה, המגפה, הנגיף הזה, זה מצורע. זה אדם כמו מת. אני לא מאחל לאף אחד ממכם להיות סגור בתוך חדר, בלא נודע,
כבר היינו אדם אחד שהתרפא, יצא, בכה, קריאת שמה קרה, שהחיינו בירך. הדבר השלישי שנחשב כמת, זה חסוך בנים, אדם שאין לו ילדים. הדבר הרביעי, אני. אדם שאין לו מה לאכול, שהוא צריך להושיט את היד ולבקש עזרה, להכיל את הילדים, החיים שלו זה לא חיים, זה כמו אדם מת. ואומרת הגמרא, מה יהיה בדור האחרון? מרוב האבונות שעושים האנשים, איך הקדוש ברוך הוא מנקה אותם מאבונותם בחיים? שולח להם עניות. אדם עני הוא מבוזה. אדם שאין לו מה לאכול הוא מתבזה. יש מדרש שאומר, אני חכם ולא ישמע. עשיר כסיל כולם ישמע. שיש אדם עשיר והוא טיפש, כולם שומעים אותו. למה הוא עשיר? איך אומרים בחוץ? בעל המאה? הוא בעל הדעה. עכשיו אין לו שום דעה, רק יש לו את המאה, וכל מה שהוא אומר ופולט, כולם מקשיבים לו. למה? כי יש לו. אומרת הגמרא, המדרש אומר, זה עשיר, כסיל, טיפש, אבל כולם שומעים לו. ויש אדם עני, חכם, עם ניסיון חיים. אני ישבתי עם אנשים שהיו טייקונים בחיים. הם התרסקו, שהיו טייקונים, כולם סביבם ישבו. כולם איתם אכלו, כולם איתם שתו. היום הוא לבד. היום הוא זאב בודד. יש לו חוכמה, הוא יכול להגיד לך את כל מה שכתוב בתורה, בעל פה מחוכמת חיים. על הטעויות שלו הוא מבין. אבל מי יקשיב לו היום? רק אחד שרוצה ללמוד ממנו איך לא לטעות בחיים. אבל אם הוא ייתן יצא למישהו, יקשיבו לו? לא, למה? יגידו, זה נכשל, הוא ייתן לי יצא. הכישלון הזה ייתן לי יצא. אדם עני הוא אדם בודד. אף אחד לא רוצה בקרבה שלו, אף אחד לא רוצה לשמוע אותו, אף אחד לא מחכה לאיזה אמרה או איזה דבר שלו. הוא אדם עני. אומרת הגמרא, אני זה אדם מבוזה. אני זה אדם מסכן שכל היסורים פעם... אמר לי איזה מישהו היום ככה באחד הקרובים שלי, לא ככה, אני לא אזכיר את שמו. אמר לי, תשמע, עברתי אישה רעה, עברתי את כל הקשיים בעולם. אומר לי, אני מוכן להישאר עם אישה רעה, אני מוכן להישאר עם הכל רע, אני רק רוצה שתי דברים. שהילדים שלי יהיו בריאים, ויהיה לי אוכל במקרר ובארונות, יהיה לי כסף בכיסים. הכל אני מוכן. אישה רע, אחים רעים, אבא ואים, אני מוכן להיות הכל, רבנו, הכל. הכל רק, אני דבר אחד מבקש מהקדוש ברוך הוא. עניות לא בביתי, ורפואה לבני ולביתי תמיד. אומרת הגמרא, מי שנפל לעניות, מי שנפל לחולי הזה, למשקל הכבד הזה מול כל היסורים שבעולם זה עוני, הרי כתוב, אומרת הגמרא, יסורים ממרקים את האבונות. אדם שמתייסר, אדם שעובר יסורים, אז היסורים זה מתנה לאבונות שלו בחיים. פעם הגיע דוקטור שהעבודה שלו הייתה זה המתת חסד. אצלהם זה נקרא המתת חסד, הם לא מבינים שזה המתה של דין. הם לוקחים את האנשים ופשוט נתקים אותם מהמכונות כמה ימים לפני שהם צריכים ללכת מכאן. ויום אחד בא דוקטור בכיר לאחד מרבותינו בקום המדינה ואמר לו, אם אני לא טועה, זה היה אחד מהרבנים או הרב שח או החזון איש. הוא אמר לו, רבנו, אמר לו מה? אומר לו, אני פרופסור בכיר בבית חולים פלוני אלמוני. אומר לו, כן. אומר לו, אני מתעסק בדבר שהוא נוגד את ההלכה היהודית. אומר לו, מה? אומר לו, אני מתעסק בהמתת חסד. אומר לו, מה זה אומר? אומר לו, אנשים שעוברים קשיים ויסורים וצועקים וגונחים במיטה, אני עושה איתם חסד ומנתק אותם מהמכונה. אומר לו, זה המתת חסד? זה לרצוח את הבן אדם. אומר לו, אני יודע, אני יודע, רק עכשיו אני יודע. אומר לו, איך אתה, איך, מה גילית? אומר לו, לפני כמה ימים ניתקתי בחור מבוגר מהמכשירים. הוא היה עם זקן לבן, היה כמו מלאך אלוקים.
אומר לו, ו? אומר לו, ומהרגע שניתקתי אותו, הוא כל לילה בא לי בחלום ומכה אותי. אומר לו, ו? אומר לו, ואתמול בלילה הוא בא ואמר לי שבגללך, בגללך אני הולך לעבור 40 שנים של יסורים, על עוד 4 ימים, אם היית משאיר אותי בחיים. אם לא היית מנתק אותי בעוד 4 ימים, הייתי נפטר באופן טבעי. והיסורים, היסורים שעברתי, תראו מה אמר לו. אם לא היית נוגע בי, בעוד 4 ימים הייתי נפטר באופן טבעי. אבל בגלל שניתקת אותי מהמכשירים, ופספסתי את ה-4 ימים, הקדוש ברוך הוא דן אותי בשמיים לעוד 40 שנה של יסורים. אם עוד 4 ימים למטה הייתי מתייסר, זה היה מנקה אותי מכל האבונות שלי. אבל אתה 4 ימים ניתקת אותי, אתה עשית איתי כביכול חסד. ועל זה נקבל 40 שנה של יסורים נוספים. אומרת הגמרא, אם כל מה שיסורים ממתקים, ממרקים את האבונות, הם מוחקים אותם. העניות מוחקת אותם לגמרי. שלא תדעו, שלא נדע מה זה עניות. אני רואה, זכינו ככה, דיברנו על זה גם אתמול בשיעור באור יהודה. אני רואה מה זה יום שישי. הילדים שלי רואים. הארגון שלי רואה. שלא תדעו ולא תראו. אנחנו כל יום שישי, שיהיה בריא, מגילה, ברק שוויגמן, ועוד אנשים טובים בארגון שלא רוצים שנזכיר את שמם, שמים ארגזים של חלות ובקבוקי יין במשרדים שלנו בבוקר, שהמשרדים שלי בתוך החצר של הבית שלי. ומיום שישי בשעה 10 בבוקר, עד שעה לפני שבת, תורי אנשים, אבות לעשרות, ולפעמים גם ילדים בודדים, משפחות של רק אבא, רק אמא, ילדים יתומים, אלמנות, מגיעים לפתח השער, צלצלים לארגון, לבת שלי, אומרים את השם ויוצאים אליהם הילדים ומחלקים להם מאכלים, לחמים, בקבוקי יין לעשות, קידוש והמוציא בערב שבת קודש. עכשיו אתה לא יודע, אתם לא יודעים עד איזה, איזה עומק המצב הזה הוא חמור עוד לפני הנגיף הזה שבכלל הגיע. אנחנו בעזרת השם, יום שלישי כבר מתחילים לקבל ארגזים, ושבוע אחרי זה עוד ארגזים. כמו כל שנה, כמו כל חג, מאות ארגזים יוצאים אצלנו מהבית. אתם לא מבינים, אנשים מגיעים ומורידים את הראש. אתה אומר לו, אחי יקר, אתה צריך עוד משהו? הוא אומר, לא נעים לי, יש לי 7-8 ילדים. ואני עובד, אשתי עובדת, אנחנו שכירו אותה. אני אומר לו, אל תסביר לי. תראים מה שאתה צריך לשים בעס. אנשים באים עם אופניים. אנשים באים ילדים ברגל, אני אומר לו, טוב, תרקי, יקפיצו אותך. אתה רואה את המצב של אנשים, אתה לא מאמין מה אנשים עוברים. אתה לא מבין מה אנשים עוברים. אתה לא מבין, ואני לפעמים אומר לעצמי, תראה מה אנשים עוברים. אנחנו הולכים, קונים בגדים חדשים, שמים אלפים ומאות על כל מיני דברים, מותרות. אני אומר לכם את האמת, המצב הזה קצת הוריד אותנו לפרופורציות. אני אומר לכם את האמת. המצב הזה קצת הכניס אפילו אותי, כמה אני מדבר על זה בשיעורים שלי. דיברנו על זה בהרבה שיעורים, על חסד ועל המצב של הדור, ועל העניות, ועל העזור, ועל התת, ועל לתמוך. אני אומר לכם את האמת. היום שהכנתי את השיעור הזה ממש, כמה שעות לפני, בשיתוף ביחד עם ברק שוויגמן, שהוא עורך חשבון שלנו, שהוא הכי כמעט מיום לדתי. יד ימיני, העוף שלי, כל מה שאני היום זה בשיתוף איתו. ואני מכין את השיעור הזה ואני אומר על עצמי, לא עליכם, חס שלום, עליי. המצב הזה הכניס אותי גם אני לפרופורציות. אתה לפעמים הולך למסעדה, אתה יושב במסעדה, אתה יושב כמה אנשים, שם 800-900 שקל, שאם אתה עושה את זה פעם אין בעיה. ואנשים עושים את זה באופן קבע. ובסכום הזה, במה שאכלת בשולחן,
שליש מזה אתה משלם בבית. שתי שליש מזה יכולת לתת לעוד שתי משפחות. אתה לפעמים הולך קונה חולצה, יש לך כבר, אתה סתם מתחדש. אתה שם סתם עוד 300-400 שקל. שאם היית נותן את ה-300-400 שקל בשבת קודש, בזכותך היו אנשים, כל השבת עושים. יש אנשים, כל השולחן שלהם זה 1,500 שקל. אני אומר לכם, יש אנשים ב-300 שקל עושים 4 סעודות, כולל סעודה רביעית. אני אומר לך, המצב הזה הכניס אותנו לפרופורציות. אנשים הולכים בית מלון, סוף שבוע, אתה יודע, פעם בשנה אני מבין, פעם בה אני מבין. אבל הולכים פעם בחודש, סופי שבוע, 4,000, 3,000, 5,000, בשנה זה 50,000. על סופי שבוע שיש לך בית. אתה יכול היום ב-40,000, 50,000 לשלם שכירות לזוג עם ילדים לכל השנה. אם אתה אומר לעצמך, אני לא, אני מותר על המלונות והצימרים, אני יושן בבית, אני עושה צימר בבית, אני עושה מלון בבית. פעם בשנה אני מבין, פעמיים בשנה אני מבין, חורף, קיץ אני מבין. יש אנשים, זה אצלהם חיים, זה הרגל. בזמן שיש לאנשים מצבים של משכנתות חוזרות. יש להם חוסר, יש להם כונס נכסים עליהם, עורכי דינים. משכנתות לא יכולים לשלם, שכירות אין להם, מעיפים אותם מהבתים. כמה אנשים אין להם קורת גג. היום ראינו סרטון של אופיר אמינוב, איש מתוק. אתה יודע, תפוח לא נופל רחוק מהעץ. כמוהו, כמו אבא שלו, יש להם בית תמחוי, קורת גג. בתל אביב אוספים הומלסים מהרחוב, נותנים להם מיטה חמה. ואנחנו יש לנו בבית מיטה ואור והכל, ולא מעריכים. תמיד בוכים, תמיד מה חסר, בוא נחליף, בוא נתחדש. יש אנשים, אין להם ספה בבית, אין להם כיסא אחד שהוא לא שבור בבית. ואנשים פה היום סתם מחליפים כיסאות, משדרגים. המצב הזה, תדעו לכם, הוא מצב שיכניס אותנו לפרופורציה בחיים. אם לא נלמד מזה, לאבא יבוא דבר יותר גרוע מזה. זה, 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 זה לא, באמת, אני אומר לכם, אני באמת אוהב אתכם. אני אומר את זה על עצמי. אני, שאני בא לשיעור, אני אומר, אם לא יצאתי עם משהו חזק בשיעור, אם לא שיניתי את עצמי לפחות בשיעור, למה באתי לשיעור? אני לא מרוויח מזה אגורה אחת, שום דבר לא הולך אליי. כל מי שמכיר אותי פה יודע, אין לי שום דבר, אין לי שום אינטרס, אני בא באהבת חינם. מה יצא מהשיעור הזה? דיברנו על לא יודע מה, צחקנו, נהננו, זהו, זה שיעור תורה, לא. שיעור תורה זה מה הוצאנו, במה השתננו, מה החלפנו, מה שינינו. אני אומר על עצמי. אתה מסתכל על אנשים, ילדים, אין להם חולצה מקופטרת של 30 שקל. הוא הולך איתה כבר 3 שנים. הוא גודל עם החולצה ביחד. ואנחנו כל שבועיים הולכים, קונים חולצות חדשות, מחליפים. איפה אחר? עולם חסד ייבנה. אנשים עושים ימי הולדת, בן 50 עושה אירוע של מיליונים. הקדוש ברוך הוא מפיל אותם בזמן הזה. עכשיו אתה יודע, הוא מסתכל אחורה, הוא אומר, יכולתי לחגוג עוד 50 מוגה וזה, אין חגיגה, בלי, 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 בלי הוגה, לשיר, דץ ודצה, וזהו. עשה יום הולד 50 באירוע מטורף של מיליונים. מלאכיות יורדות מהשמיים, שמים אותך צ'ייסרים, זמרים, הופעות, מה לא? מיליונים על שופוני להראות שיש לי בזמן כזה שכולם נופלים, טייקונים מתרסקים, גדולי עולם נופלים. הוא עכשיו חושב, יושב, אומר, תראה, עברו החיים, עבר הערב, הרב עבר הצ'ייסרים, עבר השופוני, עבר כל החרטה. עכשיו שאין לו, הוא אומר, אם רק ערב אחד הייתי חוסך, הייתי נמצא הבית עם כמה מיליונים לעוד כמה שנים. המצב הזה עכשיו, זה הכניס את כולנו לפרופורציה. המצב הזה עכשיו הכניס את כולנו לפרופורציה כלכלית. להעריך את מה שיש. אחד הדברים שהגמרא כותבת, שאדם נהנה שאין לו מזון בביתו, שהוא משחית אותו,
אוכל שניתן לאכילה אסור לזרוק אותו לפח. אוכל שניתן לאכול אותו אסור לזרוק אותו. נו אז מה אם הסלט נשאר פה? אם הסלט לא החמיץ, ואם הסלט ניתן לאכילה, מחזירים אותו ואוכלים אותו. כן. רבותינו היו אוכלים כל השבוע את האוכל שנשאר בשבת. והיום בשבת לוקחים את הזה, צ'ק, טק, צ'ק, טק, לפח עם מלא אוכל. אני אומר לך, ממה שזורקים אנשים בשבת אפשר להכיל עניים כל השבוע. נכון. אנחנו לא זורקים. דו לכם, עכשיו הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לפרופורציות. בגלות האחרון תתחלף גזרת המיטה בעניות. במקום שאנשים ימותו אלפים, מאות אלפים, אתה רואה שהם נהיים עניים. כי אני נחשב כמת. או מת או חי מת. הוא עני, אבל הוא חי. וזה במקום למות. ואותם שיזכו להישרוד, הם יזכו גם לחזות בנועם השם בעולם. ועוד נאמר בצפניה, ואת עם העני תושיע. הקדוש ברוך הוא מחכה מתי נושיע את העניים. הגמרא אומרת, יש עניים בעולם כדי שיבואו אנשים וירימו אותם משם. כי מי שנותן צדקה הוא בעצמו ניצל ממוות. ואני הוא נחשב כמת, מה עשית? תחיית אותו. בזה שחיית אותו, תחיית את עצמך. אך תראי אותי, תקחי מוסר. הקדוש ברוך הוא רוצה כל... אנחנו, עד שלא ייגמר הקורונה הזו, אנחנו כל ערב בעזרת השם מתברך, בזכות אנשים כמוכם, שדאגו פה לצלמים, למערך הזה, ללייב, לשידור, לכל מה, כל ההוצאות שיש לנו כאן, הרכבים, כל העריכה שזה יבוא אחר כך ויעלה לרשתות, כל ההוצאות האלה, זה לא בשבילנו. זה אנשים כמוכם שזכו לקיים גם תורה וגם גמילות חסדים, גם זיכוי רבים וגם מעשים טובים, וגם למידה לשנים, לדורי דורות, לבנות ובנים. אנשים אולי יקבלו פרופורציה. אך תראי אותי, תקחי מוסר, מה למדנו מזה? מה למדנו? שאיך שזה ייגמר נחזור לסורנו? נחזור לעברנו? נחזור לעשות מה שעשינו ולא למדנו? אומרת הגמרא, מי הוא חכם? מי הוא החכם? טועה ומשנה. מי הוא הטיפש? טועה וחוזר. התורה לא אומרת שטיפש הוא זה שטועה. היא אומרת, הוא חכם, הוא אפילו שהוא טועה, הוא לומד מהטעות שלו. זה חכם. מי הוא טיפש? טועה וחוזר על מה שהוא טעה. לכן אומרת הגמרא, פני הדור כפני הכלב. מי זה כלב? הוא אוכל, עולה לו כל האוכל, הוא מקיא, הוא עושה סיבוב, הוא רואה את האוכל על הרצפה, הוא שוב אוכל. מה הוא אוכל? את מה שהוא הקיא. טעית? אל תחזור על מה שטעית. מה למדנו מזה? להוריד בגשמיות. להעריך את החשמל שיש. אתה לא צריך את האור הזה, לחבר אותו. אתה לא צריך את המים עכשיו בברז, נכון שיש לך, סגור אותם. אתה לא צריך עכשיו סתם לנסוע לזה מקום, תניח את האוטו בבית. איזה יופי, פתאום אתה רואה אנשים יוצאים לבחוץ עם האישה כזה, פתאום מתחילים ככה מדברים, כזה, אתה יודע, כזה, ככה וזה. פתאום הולכים כזה, עושים סיור קטן, חוזרים ככה וזה. פתאום יש זמן, פתאום יש זמן חיים. יש איכות חיים פתאום נהיה. פתאום אין את המרדף, ראית מה יצא, ראית אין פרסומות בדרך כמעט, אין שום פרסומות, למה אף אחד לא עכשיו יקנה, זה לא תקופה לקנות. נסענו בכביש איילון, הגענו מחדרה לאשקלון ב-50 דקות, לפי ההלכה, 110 גג. לכולי אלמה, 100, 110. אין כבי, אין מכוניות. פורצים יש, אבל מכוניות אין לא כל כך הרבה. אתה נוסע בדרך, אתה לא רואה פרסומות, לא אופטיקה, לא עומר, ולא ברי, כלום. אנשים כבר לא רואים, אין מה לראות, למה משקפיים? לא צריך. אין פרסומות לסיטרואן, פז'ו, פז'ו של פרוקי, כלום, מי קונה עכשיו אותו? ביטלו את כל הירידים. ביטלו את הירידים, השווקים סגורים. לא מגיעים משלוחים מסין.
הנדלן נעצר. מה זה נעצר? אנשים היו באמצע קנייה, אמרו בואי נה, לא יודע, בוא נראו להם מחר, לא יהיה פה מה לאכול, מי צריך קירות של בית בלי אוכל בבית? הכל הולך להתרסק. עכשיו, גם אם זה ייגמר תוך שבועות או חודשים, אתה יודע מה זה לשקם אנשים עניים? מה זה לשקם אנשים רעבים? מה זה לשקם אנשים שחייבים, שמלאים בהלוואות? במינוסים של החיים. השולחן הטהור כותב, ניסיון האחרון בדור, לפני ביאת משיח, ככה כותב השולחן הטהור, יהיה במיוחד בקבלת יסורי העניות, שלא להתרעם על מידותיו יתברך. לא להגיד, אבא, למה אתה עושה לי את זה? איפה רבת, אני הבאת אותי למצב הזה? כי אתה רוצה ללמד אותי, כי אתה רוצה לתאר אותי, כי אתה רוצה לחנך אותי, כי אתה רוצה שאני אשכיל ויבין, ואתה רוצה שיותר מזה אני אלבין ואני אהיה טהור לקבל את פניך. אומר השולחן הטהור, ואפילו אנשי חסד ירדו מנכסיהם לצורך הניסיון האחרון שבדור. אפילו אנשים שעשו ונתנו והיו טייקונים ירדו למצב של אין יותר כלום. מי נותן למקבל, מי דואג לנזקקים לנזקק. איזה קשה זה? איזה מכה זו? עכשיו אנשים כבר לא חושבים בגדול, מה נקנה? בואי נשתדרג. אתה היום עובר דרך חנויות של רהיטים, המוכר והמוכרת, באיזה מוכרת? המוכר משחק עם החתולה. המוכר מתיישב על הספה, נוח, מי יקנה? אין כהן! זה לא מצחיק, אני מכיר הרבה אנשים שיש להם חנויות, לא חס שלום, זה לא בידור. אנשים, חנויות, מותגים, הנהלה, הלבשה, כלום. פתאום תורי נשים לא צריכות הלבשה, פתאום היא לא יודעת מי זה זרה, לא מעניין את הזרה, זרה זרה לה, כלום, כלום. פתאום תורי נשים, הייתה מכורה לשיין, אלי אקספרס, אמזון, אי-ביי, בי-ביי, כל היום קורונה, קורונה, קורונה. קורונה ויירוס, כל היום, כל היום, כל היום. אהוד ברק. אהוד ברק. כל היום, כל היום, כל היום, כל היום. מה מעניין אותם? עוד אוכל, עוד אוכל, עוד אוכל. יש לי בחור באור יהודה, כפר עליו, אהבת ליבי, לא יעזור בן שמיה. אני אוהב את כולם, אבל אני מדבר עליו עכשיו ספציפית. הוא שיהיה בריא, הוא סיפר לי שאבא שלו יוסי שמיה, יוסי כפר עליו, זה מלאך אלוקי, איש חסד גדול. הוא בשבוע האחרון עשה קניות ב-15,000 שקל בבית. במזנון, במקררים, בתוך השנדלירים, הכל הוא מילא את זה בקניות. כן, אנשים בלחץ. היום הם לא מחפשים כבר, כלום, מחפשים לדעת שיש בבית מחייה, שיש חיים ומזון. לשם הגענו. זה ייגמר. אמן. ונייר טואלט. ונייר, כן. כן, ונייר טואלט. היום נייר טואלט. היום מה קרה לך? עכשיו גשמי יותר? אה? כל הקניות האלה? לא. אחר המזון? לא. מזון זה לא גשמיות. לא גשמיות. מזון זה נטו... צורך נפש. צורך נפש. זה רוחני שברוחני. אתה לא יכול להתקיים בלי הגשמיות לקיים את הרוחניות. אנחנו מקדשים את הרוח, איך? על ידי האכילה, על ידי השתייה, הברכות שמברכים. יא, תברכו. עכשיו אדם יכול לברך חופשי 100 ברכות ביום, לא מה לעשות, רק לאכול. אוכל, ברכה אחרונה, בורא נפשות, אוכל שותה, בורא נפשות. כל היום תאכל ותברך, לא נשאר משהו אחר. אשקלון, אהובים שלי. אך תראי אותי, תקחי מוסר. אנחנו כל יום נדבר על נושא אחר. כל יום נדבר על, אולי על הנושא הזה, אבל על אופקים אחרים שקצת, קצת נבין ונפתח את, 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 את ההשקפה, את החיים האמיתיים, מה שהם רוצה מעמך, מה שהם רוצה ממני. אתה רואה עם נשים, לא מעניין את השיער שלה. לא מעניין אותה, גוונים, לא גוונים. לא מעניין אותה. היא והספרית היום ברוגז. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, פתאום לא מעניין אותך כלום, מה מעניין אותך?
הילדים לא נדבקו, אין להם חום, בריאים, לא משתעלים, אפצ'י לא עושים, השתבח שמו לעד, יש להם אוכל במקררים, אומר השתבח שמו, אני יותר לא צריכה מזה כלום, אני מסתדרת, העיקר שהם בריאים, רבנו, באמא שלך? כן רבנו, באמא שלי. את בטוחה? רבנו, רק שלא ישתהה לי. רק שהחום יישאר 3.6. אני, רבנו, אני אומר לך, הוא יש לו לאכול, הוא סווה, אני מבסוטית. הוא הולך לישון, הוא קם בבוקר, אני ממש מודה אני לפניך. אומר הקדוש ברוך הוא, הלוואי תחי ככה כל החיים. אם ככה תחי, לך יהיה ויהיה גם לאחרים. אבל איך אנחנו חיים? אנחנו חיים בשופרוני. אנחנו חיים בנדמה לי. אנחנו חיים בלזרום אחרי מה שכולה. הם עשו ככה? גם אני אעשה ככה. הם קנו ככה? גם אני אקנה ככה. הם הלכו לשם? גם אני אלך לשם. ואז מה קורה? הוא בכלל לא נהנה משם. הוא לא מוצא את עצמו שם. רק הוא צריך לצלם שגם הוא היה שם. קדוש ברוך הוא אומר, הבנתי אתכם. עכשיו אני, לשווא הקטי? מוסר לא לקחו? אני אקה את כולם במכה הכי קשה. עניות. כי הסברנו את השיעור. כל האיסורים כולם, ועניות, עניות מנצחת. עכשיו אני אביא עניות, אני אשבית, אני אמית את הגשמיות. למה? כדי להוציא עמכם רוחניות. משיב הרוח, מתי? שמוריד הגשם. איך הקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו? קודם כל בואו תבינו מה אני רוצה עמכם. תראי אותי, תקחי מוסר. תראה מה הבאתי בעולם, זה מה אני רוצה עמכם. אכפתיות, דאגה לילדים. דאגה בבית, דאגה שיש מאכלים. זהו, זהו. היום פתאום תורי נשים נהיו, פתאום תורי אותם מבשלות. מה קרה? אומרת לך, משעמם, אני נכנסתי, בדקתי מתכון, ועוד מתכון, ועוד מתכון. פתאום אומרת לך, תקנה אוכל, אני אבשל לך, יש לה פתאום זמן, השתבח שמו לעד. נהייתה קונדטורית. מה, אנשים אחרי שזה ייגמר צריכים דיאטה. כולם טוחנים, אוכלים. עוגות, שמרים, התנפחויות, כל אחד נהיה לו שריר. שוגן, תראי אותי, תקחי מוסר. מה השם רוצה מאמא, מה השם רוצה מאיתנו? שנוריד, נוריד, איך אומרים באנגלית? Calm down, calm down. קאם דאון, תוריד, תוריד לחץ, תירגע, תירגע, חלס עם היציאות. אנשים חולמים על בית, משיגים בית, רוצים לצאת החוצה. אתה מבין, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אכניס לך הביתה. תירגע, תשב, שיעורים תשמע. היום, שתבח שמו לעד, אנשים מחכים לדרשה של הרב בנימין נתניהו שליטה. כל ערב הוא דורש חידושים. שתבח שמו לעד, כן. שיהיה בריא ראש הממשלה, הוא כל ערב יש לו חידושים. ואנשים בצמא שומעים. אתה הקשיבו לו פעם. איזה שתבח שמו אנשים, תשמע, כל היום שומעים ביבי. קרה לך, פתאום נהיו כולם כפופים למשרד הבריאות וראש הממשלה. חוץ מהערב. על פי ביבי, יקום דבר. שעה. אומרת הגמרא, בלון, בלון נפוח, הקדוש ברוך הוא שם לו סיכה קטנה, צק. מוריד לו את האוויר. הקדוש ברוך הוא הוריד לכל עולם את האוויר. למה? התנפחתם יותר מדי. מה עשיתי? בקטנה כזה. הבאתי לכם בירה, קורונה. כזה מקולקלת. עד היום בירחתם עליה, היום אתם תברכו בזכותה. משפחת תורג'מן, אני מודה לכם על הזכות להעביר שיעור כזה, מיוחד, בדור האחרון, על מצב הדור האחרון, בלי לפחד, בלי למצמץ, לקרוא את מה שכתוב בכתובים, את האמת, כמו שלקחת את התמונה של השטח, את הזמן שלנו, את המצב הנתון שבו אנחנו קיימים כולנו, לשים את זה על השולחן ולפרוס את זה אל מול כולם. אז באמת זה המקום לברך את עדי וספיר על השיעור המדהים הזה, שאני מקווה שהוא באמת היה מדהים. אני... היה שיעור בסדר? הכל בסדר. היה שווה להגיע? ודאי. כן? ודאי. השתבח שמו לעד. אז אני מקווה שכמו שעדי וספיר מבסוטיות, אנחנו כולם מבסוטים וכל עם ישראל בבית ישבו מבסוטים למרות המצב ולמרות הסיטואציה,
שכולם יהיו מבסוטים דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם, ומאיר אותנו לדעת איך צריך להתנהג בביתנו ומול כולם תמיד, לא רק עכשיו. שמהזמן הזה, מהשיעור הזה, מהתקופה הזו, תראי אותי, תקחי מוסר. תראו מה אנחנו עוברים עכשיו. תלמדו לאבא, יהיה יותר גרוע. קחו מוסר. תבינו מה חשוב באמת. עכשיו אתם יודעים מה חשוב? מסתפקים. העיקר שהילדים בריאים, שיש אוכל במקררים, אוכל בארונות, הילדים שבעים. זה הכי חשוב. זה תמיד צריך להיות הכי חשוב. כל היתר לא חשוב. אז למה כל היתר תמיד קיים? הכיס מתוקן גם. אני מודה למזמיני הערב. אני מפה רוצה ככה לברך את כל התומכים והתורמים של הארגון שלנו, שברגעים כאלה ומצבים כאלה ממשיכים לתרום ולתמוך ולעזור בלי שנבקש, באמת באהבה גדולה, כדי להחזיק את כל המערך של השיעורים וזיכוי הרבים והמענה הטלפוני והמענה האנושי וכל העובדים של הארגון שלנו, באהבה גדולה שבאים, עושים ודואגים שהערב הזה יתקיים כל ערב בבתים של עם ישראל. אני מודה לכולם על ההזמנה של השיעורים, על התמיכה, על הנתינה, על השולחן הזה, שיהיה בזכות תשובה שלמה, בזכות תשובה אמיתית, באמת, ששולחן כזה יהיה לכל עם ישראל תמיד. שיהיה לו את כל מעדני העולם, שבשולחן הזה לא יחסר כל טוב, ויהיה כשולחן של אברהם אבינו עליו השלום. כל רעב מנו יאכל, וכל צמא מנו ישתה. משפחת אורג'מן, ברוכים תהיו בכל הברכות. עדי, ספיר, thank you very much על השיעור. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, שבעזרת השם נעשה ונצליח. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. מלך העולם מתיים ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד באמונה באהבה גדולה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. לילה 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 la ni na